מה עניינים? שבוע 34, הכי בכיף, מה שלומכם? אני פה עם חברה טובה במצפה רמון. ירדנו למדבר לוויקנד של שתי בנות חברות. להיות בשבוע 34 זה דבר מאוד מאתגר, במיוחד כי עולה בי השאלה איך אני עושה כל פעילות שהייתי רגילה לה קודם, בימים כאלה שאין לי כוח. הליכות זה דבר שהיה חלק מהשגרה שלי. זירו בכלל לא שתיתי קודם, לא, זה גם דבר חדש. הגוף מרגיש שהוא צריך אנרגיה, קפאין, סוכר, ואין לי כוחות לתנועה שהייתה המניע. תראו כמה יפה המדבר שמאחורינו. אני מחפשת קודם כל לחמול על עצמי בסיטואציה הזאת, שבה קשה לי עם זה שאני לא בתנועה כמו קודם, וגם להגיד לעצמי תודה על מה שכן. כי למשל סגרתי 4 שבועות קדימה אירועים לכל הוויקנדים. אז בסוף שבוע הזה אנחנו כאן במדבר, במצפה רמון. בסוף שבוע הבא אנחנו בגנוסר, ובסוף שבוע אחרי זה אנחנו נוסעים לטבריה, ואז יש את החתונה. וזה אומר שאני נכנסת לשבוע 37, אני אהיה בחופה, 37 פלוס 4, ובשרת השם, לידה, לידה, לידה. אז הנושא הזה של תנועה, עם כמה שקשה לי, שאני לא כמו שהייתי קודם, ולא במסוגלות, עדיין יש פה נושא של חמלה והבנה שעשיתי מה שאני כן יכולה. סגרתי חוויות. מתי עוד תהיה לי הזדמנות להיות ככה בבריכה מהממת עם חברה? החיים משתנים, נכון? תכף אני יוצאת, וזהו. נגמר העניין. הכל יהיה אחרת. נהדר, אבל אחרת. אז תחשבו עם עצמכם אולי לאן הנושא הזה של שינויים לוקח אתכן. איך אתן מעבירות את השינויים שאתן חוות אל מול מה שהייתן קודם. אם זה בכלל נכון לעשות השוואה למי שהייתי קודם, או שאולי זה ממש מיותר, ובאמת לקבל את הדברים כמו שהם. ועד אז שבת שלום, ונתפגש בפעם הבאה. טוב, ליני ואני יצאנו להליכה, והיא אמרה לי, אני אחזור על מה שאמרת לי, כי אני לא מאמינה שהכל אותו דבר, אבל אולי את רוצה להגיד פשוט? כאילו, תראי, תראי איפה אנחנו נוסעים. כן, והיא ככה בשבוע 34 אמרה לי, נעשה הליכה, לא נעשה הליכה. אמרתי לה, ועוד איך שנעשה הליכה, ולא סתם הליכה, הליכה במדבר פה, בטבעי. והנה, היא רואה, היא מגלה על עצמה שהיא עושה את זה, כמו שהיא עושה כל דבר שעשתה לפני, עד כמעט סוף ההיריון, בעזרת השם. כל הכבוד לך שאת מזכירה לי שהכל אותו דבר, וגם אם לא עם התאמות קלות, כי ההליכה הזאת נהדרת, ולא הייתי עושה אותה בלי המוטיבציה, מליני. לחיים, ללא אלכוהול, כן, בתחילת כיף. הדרך, לחיים שיהיה שבוע טוב. שבוע טוב. טוב, עשינו את זה, ואני גאה. אני גאה באלי, ואני גאה בי. שעשינו את זה, הגענו לחדר. הצלחנו רגע לקחת שנייה. אנחנו הרי בשלב שכל הזמן היא צריכה לזוז, ואני צריכה לבדוק תנועות. זזים ככה שמאלה, שמים יפה, יפה, יפה. קרית. ובודקים עם הגברת פה בתנועה איתנו. קצת חששתי לשבת בשמש. אני לא יודעת כמה מומלץ, זה נשמע לי מסכן את לחץ הדם שצריך להישמר קבוע, הרי כל שבוע אנחנו מודדות לחץ דם. ויש לי גם חבר שאשתו ילדה בשבוע 34 בהיריון ראשון, שזה בדיוק איפה שאני נמצאת, הורי. אז בדקתי בתי חולים ליד מצפה רמון, יש פה איזה משהו, ומן הסתם אני באיקון גם על סורוקה, אבל זה לא עניין. נשים אחרות היו אומרות למה בכלל לצאת מהבית? לא, זאת לא הגישה שלי. הגישה שלי היא לחוות, לנצל, ליהנות, במיוחד שיובל ואני עברנו דירה, ואנחנו מתחתנים, וכל כך הרבה שינויים, ואלי תבוא ונהפוך למשפחה. על אחת כמה וכמה אני רוצה ליהנות ולקייף. הילדה הזו, אני רוצה לספור לכם את כמות המקומות שהיא הייתה בהם. היא הייתה בישראל ובהולנד, מן הסתם בשני המקומות האלה חייתי. היא הייתה במלדיבים, היא הייתה ביוון, היא הייתה בפולין שהייתה לי נסיעת עבודה. ונסענו גם לגרמניה, לצרפת, זה כבר 8, 7. כן, היא הייתה בשבע מדינות.
ובדרך עברנו גם באוסטריה, 8. אלי בבטן, היית ב8 מדינות, יפה של אמא. רק חוויות, אמן. אך. 5:45 בבוקר. אלי ואני קמנו לראות את הזריחה. תודה ילדה שלי. עוד הירח פה מאחורנו.